אנחנו עכשיו נמצאים בפרשת ויחי, זאת הפרשה האחרונה בספר בראשית. המצב הוא שיעקב נמצא עם בניו במצרים. אני רק אזכיר, הם ירדו למצרים כי היה רעב כבד בארץ כדי לחיות ולהתקיים. ועכשיו הוא רואה שקרבים ימיו למות, הוא עומד למות, והוא קורא לכל הבנים שלו ומברך את הבנים בברכות. עכשיו יש שני דברים מאוד מעניינים. האחד, באמת הוא מברך ברכה לכל ילד, ושניים, הוא לגבי יוסף, הוא דווקא מברך את בניו של יוסף, אפרים ומנשה. למה הוא עושה את זה? למה הוא בוחר את הנכדים הספציפיים האלה, את אפרים ומנשה, לברך? אז אנחנו יכולים ללמוד שני דברים מכל הפרשה. אחד, הוא בחר אותם כי הם האחים הראשונים בכל הדורות שלא רבו זה עם זה, שאהבו זה את זה. אני רק אזכיר לכם, יש את קין והבל, שאנחנו יודעים איך זה נגמר, שקין רצח את הבל. יש את יצחק וישמעאל שרבו, את יעקב ועשיו שרבו, את יוסף ואחיו, שאחיו זרקו אותו לבור. בפעם הראשונה שיש הרמוניה בין האחים, זה בין אפרים ומנשה, והוא בחר לקחת אותם כדוגמה לעתיד של אלפי שנים של העם היהודי, שאנחנו צריכים להיות ביחד. אבל עוד דבר יפה, זה שהוא נותן ברכה שונה לכל ילד. ברכה שמתאימה ומכירה בשונות של כל הילדים. יש ילד עם אופי כזה, יש ילד עם אופי כזה. אז הלקח הגדול מהפרשה, זה מצד אחד אנחנו בעם ישראל, יש המון עדות, יש המון שונויות וזה טוב. אנחנו לא רוצים עם אחיד שכולם נראים אותו דבר, מדברים אותו דבר. מצד שני, עם כל השונויות, אנחנו כולנו מאוחדים ביחד למען עם ישראל. שבת שלום.